אין על השבט הזה איזה חניכים, בנים בנות כן כולם פה מטורפים, עזבו את הפעולות ועזבו את המסרים, עכשיו חודש ארגון ויש פה הצגה מהסרטים. הלילה לא נשען כי צריך פה להרים, ואיזה מדריכים, כמה אודליה שחר וואלה צוות לפנים. בעזרת השם עוד השנה יהיו פה כיסאות ותהיה תפילת מנחה, ושלא נאחר לפעולות, ושכרמלה קומו סוף שנה לא תעזוב. היידה היידה! שבט החדש! חודש ארגון תשפ"א! וואלה בן זקונים! שבט החדש! בן הזמנים! על אלוף מוכנים, חודש ארגון הכנסות, מה נראה לכם? יש קיוסק אז בואו לקנות, חבבתי ומוכנים, תגנש פה לפנים, 10, 9, 8, 7, אני מסיעה ספות פה מתפרקות, אם עליה סניף הזה עולה בלהבות, חזרות או לא להיות, רק שיהיה ברור בקיוסק אין הנחות. וואלה בן זקונים, נתחלף למדריכים וניכנס להדרכה, וכמובן שאין פה על נחשון, הם מרימים לסניף ווואלה יש מהם המון. השבט החדש! וואלה בן זקונים, חודש ארגון תשפ"א! איזה שבט! בעזרת השם עוד השנה נשמע בשורות טובות, תיגמר המלחמה.